אנחנו יוצאים בתרגיל הרפק, זה התרגיל הכי מורכב ללוחם צוות האוויר שנמצא כאן. אלו הטיסות הכי קשות שהוא יכול לפגוש באימון. אימון עם המון מטוסים, אימון בשפה זרה שהיא קשה מאוד בזמן טיסה. אימון עם איומים רבים ואימון בשטח לא מוכר, כל אלה מביאים אותנו לקצה גבול היכולת של הלוחמים ומשפר אותם באופן אישי. I think this is what we learned the most from doing the job together, fighting together, coming back together and debriefing together. Well, I mean, first and foremost, we get to meet all these guys in person. It's one thing to fly in the air and meet each other in the skies, but it's even better when we get to actually meet each other on the ground. Get to see that, you know, we're all just airmen trying to fight and do what's best for our country. Instead of just being my unit working with your unit, it'll be me working with you specifically. הלקחים המבצעיים שכל איש צוות אוויר חווה פה, אפשר לכתוב אותם על טוש בלתי מחיק על הלוח, או לכתוב אותם במחברת ולקחת את זה למלחמה הבאה, למבצע הבא, להוציא את המחברת, לנער את האבק. תאמין לי, כל מה שכתוב שם, אחד לאחד נכון, בכל אימות שיהיה לנו ב-15, 20, 30 שנה הבאות. ואם שומרים על העקרונות האלה ועל המשמעת הטקטית ועל יכולת הפרט הגבוהה, אי אפשר עלינו.